זאת אומרת, אי אפשר להפעיל את זה. לראות אותו. פתחתי את הגז, זה אמור לעבור, אבל אני מספק עם הגז פתוח מהקו הראשי שלו, אני מתחפש איפה לה, נפתח אותו שם. אני מאמין שסגרו אותו שם כבר, את השיבר של המים והגז. פה יש עדיין נזילה פעילה, כנראה. כן, השאלה איפה זה מגיע, כשהראש תחור על את המים, נראה, יש נזילה פעילה. לא, לא נראה לי שאתה יכול לפתוח, עשו פה אינטראציה. מה עשו פה? אינטראז'ן. כאילו, בטח עשו לחץ מים. כן, אבל... זה עכבר או שיש פה נזילה של מים מזה? מה? מהקו פה. רטור? אבל אם לא יהיה פה מים, אז אנחנו לא נוכל לדעת במצב של הצלרת ובמצב של הזה. אתה רוצה שאני אשאל אותה? כן. We need to check the gas and water. How can we do that? Well, it's been winterized, everything has been blown out.